אוקיי, בוקר טוב חברים, אנחנו בשידור בנוגע לספר הגריזם, שבעצם השידור הזה זה השידור הראשון שאנחנו ממש מתחילים ללמוד מהספר. אני לא חושב שאנחנו נלמד אותו מילה במילה, זה ספר ארוך, ספר... לא ארוך, הוא לא ארוך, הוא 240 ומשהו עמודים, אבל בכל זאת, בקצב שבו אנחנו לומדים זה 280 עמודים. תיקח כמובן לא מעט זמן לעשות מילה במילה. אז אנחנו נשתדל ללמוד באופן מדגמי דברים בעלי חשיבות מיוחדת עבורנו. ואני מזכיר, ספר הזה נכתב על ידי שני פרופסורים מאוד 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 מכובדים. השיוך האקדמי שלהם הוא... קיימברידג', פרינסטון, קינגס קולג', בקיצור, הסמכויות המכובדות ביותר בעולם האקדמי בהקשרים הללו. מעבר לזה, שהספר, אחד ממחברי הספר, קיבל פרס מאוד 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 נכבד מממשלת איראן, נקרא פרס פרבי, שהלכה למעשה, אפשר לראות אותו כהסכמה של שלטון האייתולות באיראן לדברים שנאמרים בספר. אין לי דרך אחרת להגיד את זה, כן? הרי איראן זה מדינה אולטרה מוסלמית, מונהגת על ידי הנהגה דתית, כל דבר שנוגע לאסלאם שם עובר את אישור כן, המועצות המוסלמיות שלהם, ולכן אם ספר מסוים קיבל פרס מחקרים מממשלת איראן, זה אומר שזה על דעתם, על דעת האייתולות. על דעת האייתולה של איראן, כן? שוב, אני רק בשביל ש... לראות את זה, אולי כל פעם בכל שידור זה חשוב מאוד להבין ולראות על מה אנחנו מדברים. כן, זה לא מזיק לראות את זה פעם אחרי פעם, את הפלא הזה. כן, הספר הגריזם. אחד מהמחברים, זה נכתב על ידי שניים, אחד זה פטרישה קרון, פרופסור פטרישה קרון עליה השלום, והשני זה מיכאל אלן קוק, וכאן אתם יכולים לראות אותו, באיראן מקבל את פרס פרבי, לשנת 2008, מידיו שלא פחות ולא יותר, מנשיא איראן לשעבר, מחמוד אחמדינג'אד. למרות שאתם רואים, שימו לב כמה שזה מדהים, התופעה הזאת, זה, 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 זה ממש תופעה בלתי נתפסת. באיראן, השלטונות המוסלמיים של איראן העניקו למחבר הספר את אחד הפרסים הנכבדים ביותר, בטח מבחינת מחקר האסלאם, אחד הפרסים הנכבדים ביותר שממשלת איראן יכולה לקבל. מי טוענים שהספר הוא אנטי-אסלאמי? שימו לב, קריטיסיזם. דווקא אקדמיים, לא מוסלמים. תראו איזה דבר מטורף זה. ארבי רוברט ברטרם סארג'נט was a British scholar traveler and one of the leading Arabists of his generation. זאת אומרת, דווקא חוקר אסלאם, אקדמי או לא ברור כל כך. הנה. חוקר אסלאם אנגלי, מאוניברסיטת אדינבורו, פרופסור of Arabic and director of Middle East Center of the University of Cambridge. הוא היה אחד המתנגדים של הספר הזה, ושימו לב, הוא לא מוסלמי ידוק. אתם מבינים את הפרדוקס? זה פרדוקס בלתי נתפס. מי שטוענים שהספר הזה הוא אנטי-מוסלמי, זה פרופסורים באקדמיה. אוקיי? מובילים בקיימברידג' וכו'. לאיראנים אין בעיה עם זה. מה זה אין בעיה עם זה? להפך, הם מבסוטים לגמרי. זה פרדוקס שכמעט אי אפשר לתפוס אותו. עוד מהמתנגדים שלו, מדיוק יוניברסיטי, גם מאוד מאוד, אוניברסיטה מאוד מאוד בכירה, ברוס בנט לורנס, פרופסור בדיוק יוניברסיטי, בוגר ייל, וגם ראינו פה בארץ המון המון מתנגדים שטוענים שהספר הוא אנטי-אסלאמי. עכשיו,
כן, הוא בן 82, פרופסור. זה כנראה הוא, פרופסור ברוס לורנס. כן, director of the Duke University Islamic Studies Center. עכשיו, אתם מבינים שיש פה איזשהו דבר מאוד מסתורי, לכאורה, על פניו מסתורי, שדווקא באקדמיה מתנגדים לספר הזה כי הוא אנטי-אסלאמי. בעוד שלהייתולה אין בעיה עם הספר. אז למה האקדמיה המערבית, החילונית כביכול, מהחלק הנוצרי של העולם, של העולם, הנוצרי חילוני, וגם היהודי חילוני, עומדים על הרגליים האחוריות וצועקים על הוואקבר, על הספר הזה שהוא נגד האסלאם, בעוד של המוסלמים הכי אדוקים בעולם, לא רק שאין בעיה עם הספר הזה, אלא גם אוהבים אותו. אולי, ויתכן מאוד שזאת האמת, אולי יש ניסיון על ידי גורמים מחוץ לעולם המוסלמי לייצר איזשהו אסלאם, לייצר איזשהו אסלאם שהוא לא לחלוטין אותנטי. אסלאם מלאכותי. והטענות הללו שמושמעות בספר הגריזם לא תואמות לא את האג'נדות של האייתולות, אלא את האג'נדות של הניסיון לייצר אסלאם מלאכותי פוליטי שמהווה כלי ניגוח וכלי שרת בידיים של כוחות אחרים לגמרי מאשר כוחות דתיים. ואם זה ככה, אז הדברים הם אחרים לגמרי מכפי שנתפסים בעינינו. בוא נתחיל ללמוד בספר, ונקרא, דרך אגב, אני רק רוצה לציין, שבעבר עשינו שידורים שעומדים בפני עצמם לגבי ההיסטוריה המוסלמית האמיתית, לפי המקורות היהודיים לפחות, ובאופן מאוד מעניין הגענו לתובנות לא רחוקות ממה שאנחנו נשמע כאן, בין היתר הייתי אומר, אתמול דיברנו על הארכיאולוג יהודה נבו, מי שרוצה יכול לראות, להסתכל בשידורים, בשידור של אתמול, אבל עוד שם שמאוד מאוד חשוב להזכיר בהקשר הזה, ודרך אגב, אנחנו מיד נגיע להזכיר אותו פעם נוספת, זה ספר מדרשי אפוקליפסה, מדרשי גאולה ואפוקליפסה, שהזכרנו גם בשידורים הקודמים, זה ספר שנכתב פה בארץ. פרקי האפוקליפסה היהודית. ספר הזה, זמן מסוים היה בלתי נגיש, אבל הוא יוצא עכשיו בהוצאת, שוב פעם, הוא יוצא בהוצאת מוסד ביאליק, מוסד, אמרנו, ממש מוסד קדוש. מוצאים כל כך הרבה ספרים חשובים, זה אחד המוסדות החשובים במדינה. מדרשי גאולה, פרקי האפוקליפסה היהודית, מחתימת התלמוד הבבלי ועד ראשית האלף השישי, שאותו כתב החוקר הדגול יהודה אבן שמואל. Okay? מדרשי גאולה שיהודה אבן שמואל קיבץ הוא קובץ חיבורים אפוקליפטיים יהודיים משלי העת העתיקה ועד לתקופת מסעי הצלב, שיל, מה זה שיל? בתוספת הערות ומבואות מידי המאדיר יהודה אבן שמואל קופמן. עכשיו, איך זה נוגע לענייננו? כי חלק מהפרקי מדרשי הגאולה האלה מקורם בתקופה המוסלמית. בפרט מדרש שנקרא מדרשי הגאולה של רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו נגיע לזה כי הם יוזכרו תכף. עכשיו, יהודה אבן שמואל, הוא הוציא אותם לאור בעברית, במקרה הזה בשפת המקור, והוא מאוד מאוד רלוונטי אלינו, כן, כי חוץ מזה שהוא הוציא לאור את המדרשים האלה, הוא גם כתב עליהם פרקי מבוא, פרקי הסבר היסטוריים.
והפרקי ההסבר שלו הם מאוד מאוד פורצי דרך מבחינת המחקר ההיסטורי של האסלאם. אפילו הייתי אומר שזה מזכיר מאוד את האגריזם, אבל זה נכתב לפני. וכמובן, זה חלק מהאסכולה שלמה שפעלה כאן במדינת ישראל, לגבי ההיסטוריה של, בקרב חוקרי היסטוריה, פרופסור בן ציון דינור כמובן, ועוד חוקרים, שהוא מאוד מאוד משמעותיים. כן? יהודה אבן שמואל היה חתן פרס ישראל לשנת תשל"ג, בתחום מדעי היהדות. וזוכה פרס הרב קוק למחקר תורני לשנת תשי"ט. כן, אז זוכה פרס ישראל. בשנות ה-40 היה העורך הראשי הראשון של האנציקלופדיה העברית. תבינו איזה אדם משכמו ומעלה, באמת, בהזמנתו של חיים נחמד ביאליק, הוא עלה לארץ ישראל בשנת 1926, שביאליק ביקש ממנו לערוך מילון. מילון עברי. הוא למד אצל נחום סלושץ, שגם דיברנו עליו, גם מאוד מאוד פורץ דרך. מחקרים מאוד מאוד מהפכניים, אני לא חושב שהיום מישהו יכול בכלל להכיל אותם. הוא תרגם את ספר הכוזרי, המהדורה המפורסמת או המקובלת של ספר הכוזרי. אתם יכולים לראות, הוא תרגם אותו, בערבית כמובן. איפה הוא פעל? בקיצור, אדם גדול מאוד. הוא פעל בארצות הברית. תקופה מסוימת. טוב, בקיצור, באמת אדם דגול. וכאמור, אנחנו אומרים שבמחקרים שלו על ראשית האסלאם, גם אנחנו שומעים הרבה לפני האגריזם דברים שיזכירו את מה שאנחנו נקרא כאן. בכל מקרה, הפרק הראשון אתם כבר רואים את השם המופלא הזה, שהפרק הראשון מתחיל ונקרא ג'ודו האגריזם. ג'ודו האגריזם. אז בואו רק נתחיל רק בהקדמה קטנה לפני שאנחנו מתחילים את הספר. אחת הטענות המרכזיות של האגריזם היא שבעצם לפני התהוות האסלאם כפי שאנחנו מכירים אותו היום, הייתה תנועה קדם אסלאמית, okay? פרה-אסלאמית, שאפשר לכנות אותה האסלאם לפני מוחמד. והתנועה הזאת, הם קוראים לה התנועה ההגרית. התנועה הזאת, התנועה האגרית, זו תנועה ערבית, רוחנית דתית, שבעצם צמחה משיתוף פעולה בין הערבים והיהודים. עכשיו, עד כאן זה עוד יחסית נשמע מתקבל על הדעת. ברור שהיה ערבים לפני מוחמד, וברור שגם היו יחסים בין היהודים והערבים לפני מוחמד. רק, מה הדבר המהפכני בספר? שהם מהפכים ומשנים לחלוטין את כל רצף הזמנים, כפי שאנחנו מכירים אותו, על פי המסורת המוסלמית. כלומר, השאלות של מתי נכתב הקוראן, מה היווה את התשתית לכתיבת הקוראן, האם היו גרסאות של הקוראן לפני הקוראן כפי שאנחנו מכירים אותו, או בכלל כתבים אחרים לפני הקוראן שעליהם הקוראן מתבסס, האם מוחמד היה, ואם הוא היה באיזה שלב של התנועות האלה, הוא היה. וכמו כן, מה גרם לאותה תנועה הגרית, פרה-אסלאמית, תנועה דתית, פרה-אסלאמית, להתפצל בעצם מחק היהדות, ולעבור להיות דת עצמאית בפני עצמה. מה שאנחנו מכנים אותו האסלאם, ובאיזה טווחי זמן זה היה. ואנחנו נראה שמה שהם עושים זה שהם מהפכים לחלוטין את הסדר המסורתי, כפי שהוא מוגדר במסורת האסלאם עכשיו. מהיהדות אנחנו מכירים את
הדינמיקה הזאת היטב, כן? כי זה מה שנקרא ביקורת המקרא. באסלאם זה הרבה פחות נפוץ. זה לא שזה בלתי נפוץ לחלוטין, גם לפני האגריזם, אנחנו, מי שיסתכל בשידורים קודמים, רואה שאנחנו עושים איזו סקירה אפילו לא מלאה, של חוקרים לאורך השנים, ב-150 השנה האחרונות, שכתבו דברים מעין אלה. אבל תמיד נהגו לטטא את זה מתחת לשטיח, מכל מיני סיבות שונות ומשונות. מצד אחד אינטרסים מוסלמים, מצד שני אינטרסים לא מוסלמים. אוקיי? ו... השאלות האלה, כן, אז כאמור, שאלות גישה שהיא מאוד מאוד רגילה כביכול במה שנקרא ביקורת המקרא, הופכת להיות פנטסטית כשהיא מגיעה לחקר האסלאם, שלכאורה זה בלתי סביר. עכשיו, המחקר שלהם הוא כמובן מחקר מדעי. באיזה מובן הוא מחקר מדעי? במובן שהם לא משארים השערות, איך להגיד, אקראיות, סתם ככה, מהדמיון, אלא שהם בעצם אוספים אלפי מקורות, מקורות ארכיאולוגיים, וגם מקורות מתרבויות אחרות, ובשפות אחרות, לא רק בערבית, ולא רק מקורות ערביים, ומנסים להשלים את הפאזל הזה של איך התפתח האסלאם. זאת אומרת, מקורות מכל רחבי התקופה, התקופות האלה בעצם, בערבית, בארמית, ביוונית, בקופטית, מקורות נוצרים, מקורות יהודיים וכולי, והפאזל שמתקבל הוא פאזל מאוד מאוד מעניין. עכשיו, הטיעון שלהם הוא גם מאוד חזק. למה? כי מה שהם אומרים, הם אומרים דבר כזה, תראו, לגבי ביקורת המקרא, המקרא נכתב לפני 3,000 שנה, יש לנו מעט מאוד עדויות כתובות מהתקופות הללו, אם בכלל, מחוץ לתחומי היהדות, ועדיין יש מדע שלם שנקרא ביקורת המקרא. האסלאם זה דת חדשה. יש מלא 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 מקורות. איך ייתכן שאנחנו במחקר המדעי, ההיסטוריה המדעי לגבי התפתחות האסלאם, נשים את כל המקורות האלה בצד ונדחה אותם בפני המסורת המוסלמית? זה לא ייתכן. כן? זה לא מתקבל על הדעת בכלל. כן? מבחינה מדעית היסטורית, זה לא היה על הדעת, מסיבות ברורות. כן? ולכן הם אומרים, אם ביקורת המקרא וביקורת היהדות וכל מיני, כן, חקר הגמרא וכל מיני דברים כאלה, שזה דברים הרבה יותר מוקדמים, עם הרבה פחות מקורות חיצוניים לגביהם, זה מדע שלם. למה לגבי האסלאם? פתאום זה אסור בתכלית האיסור. זאת אומרת, הגישה שלהם גישה מאוד אמיצה. והמסקנות שהם מגיעים אליהם, מסקנות מדהימות, בואו נתחיל לקרוא פשוט. Virtually all accounts of the early development of Islam take it as axiomatic that it is possible to elicit at least the outlines of the process from the Islamic sources. תראו איזה משפט. אם ככה, כמעט כל הגישות לגבי התפתחות האסלאם, ראשית התפתחות האסלאם, לוקחות את זה כאקסיומה, שאפשר לשחזר לפחות בקווים כלליים את התפתחות האסלאם, מהמקורות האסלאמיים עצמם. זאת אומרת שאפשר לסמוך בעיניים עצומות פחות או יותר, על הקוראן ועל החדית, שגם אם לא מספקים לנו את כל הפרטים, בגדול, מספקים לנו את האינפורמציה הכללית בקווים כלליים, כפי שזה קרה באמת. אוקיי? עכשיו, שוב, לגבי ביקורת המקרא, אף אחד לא מקבל את זה כאקסיומה. תבוא למבקר מקרא, ותגידו לו, באקדמיה, במשרד ליד חוקר אסלאם, תבוא ותגיד לו, יש לך אקסיומה כזאת שכל מה שקרה בסיפורי התנך קרה באמת? כפי שהוא כתוב? מה פתאום? זה האקסיומה הבסיסית של חקר המקרא ששום דבר ממה שכתוב בתנך לא קרה כפי שהוא נכתב. חס ושלום. הרי אם
אם היינו מאמינים, אפילו בקווים כלליים, שהיה דוד המלך, שהיה שלמה, שהיה בית המקדש, שהיה בית שני, בית ראשון, כל הדברים האלה. אז, כן? איפה הביקורת פה? אבל אתם שמים לב שהם אומרים כאן לגבי חקר האסלאם, יש איזה אקסיומה כזאת, שאם כתוב שמוחמד הלך מפה לפה, וכבש את המקום הזה והזה, והיו חייבר ומדינה ומכה וכל הדברים האלה, זה היה וזהו. עכשיו תשימו לב, שהם גם כותבים פה virtually all accounts, זאת אומרת, זה כל הגישות, כמעט לוקחות את זה כאקסיומה. למה הם מתכוונים כל הגישות? הם מתכוונים גם הגישה המוסלמית המסורתית, זאת אומרת הדתית, אבל גם הגישה המחקרית. כן? גם הגישה ששולטת בכיפה, באקדמיה, שזה דבר הזוי לחלוטין. כן? אקדמיה שחורטת על דגלה, את האובייקטיביות המדעית, את החקר האמת וכו', פתאום, כשזה נוגע לחקר האסלאם ההיסטורי, נשענת על כתבים דתיים, ככתבים היסטוריים. אי אפשר לשחק מוסר כפול. כשיש איזושהי אידיאולוגיה מסוימת, אני יכול להבין, אם אומרים, אנחנו באקדמיה, האמת המדעית היא נר לרגלנו, ואנחנו מנתחים כל פסיק שיש באיזשהו ספר, שטוען להיות ספר היסטורי, על כל פסיק אנחנו נחפש אלף ואחת עדויות היסטוריות, האם הוא יתקיים והאם הוא לא, ונשווה את כל המקורות, ואז אותו חוק שאמור להיות לתנך, אמור להיות לקוראן. ואם פתאום כתבים דתיים הופכים להיות מקורות היסטוריים, אז הם צריכים להסביר לנו מה למען השם ההבדל בין הקוראן לבין התנך. אי אפשר לאכול את ההוגה ולהשאיר אותה לשלמה. אין בעיה עם ביקורת, עם ביקורת של של ספרים דתיים, אבל אי אפשר במוסד אקדמי שיהיו סטנדרטים שונים, מדעים שונים פתאום לשני ספרים שונים. אי אפשר. כי אחרת זה כבר לא מדע. כן? דרך אגב, מי שזוכר, לפני שהתחיל כל האירוע, עסקנו בכתבים של הרב ישראל, בדיוק הגענו במלכי בקודש, לדיון שלו בנוגע לביקורת המקרא. והרב ישראל אומר, אלון וסלן, לא כל פסול, להפך, עד רבה, אנחנו מבסוטים מביקורת המקרא. כן? המטרה היא חקר האמת. אבל אי אפשר שהאקדמיה תתאסלם לנו, ופתאום תדחה את אותם סטנדרטים שיוחפת על היהדות, תדחה אותם בנוגע לאסלאם, וזה עדות לכך שיש פה איזושהי הטיה פוליטית. והטיה פוליטית אין לה מקום באקדמיה. אין לה מקום. זה מה שנקרא Who Watches the Watchman. האקדמיים תמיד אומרים ביקורת עמיתים, יש פה ביקורת עמיתים, יש פה, אנחנו, הכל עובר ביקורת עמיתים, אבל אתם רואים, הנה, העמיתים עצמם, סמכויות בחירות ביותר באקדמיה, באות ואומרות, שמור חבר, צריך לפתוח פה את הסיפור הזה. משהו לא לחלוטין תקין. הם אומרים את זה בעדינות, כן? אבל כל מתבונן מן החוץ יכול להבין שצריך להעביר את הביקורת אמיתית, צריך להעביר אותה ביקורת, כי משהו יצא לחלוטין לגמרי באיזון. It is however well known that these sources are not demonstrably early. כל משפט פה זה מהפכה. מה הם אומרים? הם אומרים, המחקר מתבסס על המקורות המוסלמים כתורה למשה מסיני, או להפך, יותר מתורה למשה מסיני, כי אצל באקדמיה תורה למשה מסיני זה לא מקור היסטורי, אבל הם מתבססים על הקוראן, כן? אם כתוב בקוראן שהמלאך גבריאל נתן למוחמד את הקוראן ביום הזה והזה, זה היום שבו זה ניתן. אבל, הם אומרים, כולנו יודעים, שהקוראן is not demonstrably early. למה הם מתכוונים? זה לא מקור שנכתב בזמן מוחמד. אתם מבינים? אני לא יודע איך קרה הנס הזה, שהאייתולות של איראן חתמו על הספר הזה ונתנו לו הסכמה. או שהם לא קראו אותו, ואני לא מאמין שזה המצב, או
שהאסלאם שלהם הוא פי אלף יותר מתקדם ממה שמספרים לנו. ככה או ככה, זה משהו כאן לא מסתדר, כן? זאת אומרת, הטענה במשפט השני של הספר כבר, זה כבר טענה בומבסטית, דרמטית, פנטסטית, שהמקורות המוסלמים הם לא קדמוניים מספיק בשביל להכריע לגבי האירועים ההיסטוריים, כלומר, שהם לא נכתבו באותו הזמן שאותו הם מתארים, שזה בעצם דרך אחרת להגיד שהמקורות האסלאמיים ברובם הם מתקופה יותר מאוחרת. עכשיו, יכול להיות שבאופן יותר סולידי הם מתכוונים בעיקר לחדית, אבל אנחנו נראה בהמשך הספר שזה לא מה שהם מתכוונים, הם מתכוונים כולל גם הקוראן, שזה טענה פנטסטית, כן? אתם זוכרים את, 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 בעצם כל השידורים האלה התחילו מזה, שכאן באקדמיה חתמו על איזה פטווה נגד חוקר בשם דוקטור יגאל בינון, שעז להגיד הרבה פחות מזה, שייתכן והקוראן לא נכתב רק על ידי מוסלמים, ויצאו נגדה ואללה וואקבר כל החוקרים באוניברסיטה הישראלית, איך אתה מעז, וזה ברור ומוסכם על ידי המחקר כולו, שהקוראן נכתב על ידי נביא מוסלמי, ערבי, לציבור ערבי וכו' וכו'. מעניין מה יקרה אם נזמין את פרופסור מיכאל קוק לתת קולוקוויום באוניברסיטה העברית או באוניברסיטה תל אביב. איזה אללה וואקבר יהיה פה. אללה וואקבר, אללה וואקבר. יעשו תחרות אללה וואקבר, מי יצעק יותר חזק? הנשות המוערביתן בהר הבית או הפרופסורים בתל אביב וירושלים? לא יאומן כי יסופר. There is no hard evidence for the existence of the Quran in any way from before the last decade of the 7th century. בום. הם אומרים, אין שום עדויות לקיומו של הקוראן לפני העשור האחרון של המאה השביעית לספירה. אוקיי? בואו רק שנשאל את ChatGPT, שיהיה לנו ברור סדר הזמנים. מה הם אומרים פה? אוקיי? אז בואו רק ברשותכם ניכנס ל-ChatGPT. Which century did Muhammad live? אוקיי, אז לכל הפחות מה שהם אומרים זה שמוחמד נפטר בשנת פחות או יותר בשנת 632 לספירה, והקוראן הופיע בעשור האחרון של המאה השביעית לספירה, זאת אומרת משהו כמו בערך 60 שנה אחר כך. אוקיי, זאת אומרת 60 שנה אחרי מוחמד, זאת אומרת הם אומרים המינימום של במינימום של במינימום הכי קרוב למוחמד שאנחנו יכולים לתארך את הקוראן, וגם זה מסובך, זה 60 שנה אחרי מוחמד, שהתחילו להופיע הקוראן עם הגרסאות הראשוניות של הקוראן. אוקיי, שלא לדבר על החדית שמופיע אחר כך. זאת אומרת, מדובר במקורות שנכתבו אחרי הזמן שבו המאורעות לכאורה קרו. And the tradition which places this rather opaque revelation in its historical context is not attested before the middle of the 8th. ושלא לדבר שבקוראן, אפילו בקוראן כפי שהוא מצוי בידינו,
אי אפשר מתוך הקוראן לשחזר שום פרטים היסטוריים. זאת אומרת, נגיד אם תקראו את הקוראן, הקוראן מספר עקרונית שיש את הנביא מוחמד, ושהוא קיבל נבואה וכולי, אבל אי אפשר לתארך ממנו מתי קרו האירועים. זאת אומרת, אם אתם רק תקראו את הקוראן, אתם לא תוכלו לשחזר שום היסטוריה מתוך הקוראן, באיזה שנה זה נכתב, מתי, איפה, איך, פרטים מאוד מאוד מינוריים יש בקוראן לגבי האינפורמציה ההיסטורית. האינפורמציה ההיסטורית של האסלאם מופיעה רק בטקסטים כמו נגיד החדית. ובחדית, חדית, כן? בכלל אי אפשר לתאריך את זה עוד 100 שנה אחר כך, כן? למאה השמינית, לספירה. אמצע המאה השמינית. את תחילת המקורות ההיסטוריים של האסלאם. זאת אומרת, זה בעלין מקורות שנכתבו עובדתית, אחרי התקופה שאותה הם מתארים. וגם הקביעה שהקוראן לא נכתב בתקופתו של מוחמד, היא גם קביעה, כן, שלא מעט יעמדו על הרגליים האחוריות, כבר על המשפט הזה. The historicity of the Islamic tradition is thus to some degree problematic. זאת אומרת, ואומרים את זה ללא כחל וסרק, לפיכך, ההיסטוריה של המסורת המוסלמית, זאת אומרת, להתייחס למסורת המוסלמית כמתארת מציאות היסטורית אובייקטיבית, ולקבל את זה באופן אבסולוטי, זה מהבחינה המחקרית, המדעית. עזבו את הבחינה הדתית, ושוב, גם ביהדות, זאת אומרת, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך, ואהבת לערך כמוך וכו'. גם ביהדות אנחנו עושים את ההבדלה הזאת. זאת אומרת, במשקפיים יהודיות, אין בעיה שהמחקר ילבש משקפיים מדעיות, וישאל איזה שאלות שהוא רוצה, ויחקור בשכל מה שבא לו. עדיין, מהבחינה הדתית בו נגיד, כן? אני רוצה להגיד את זה בצורה זהירה, כי גם, זאת אומרת, גם מהבחינה הדתית, ברגע שדבר מוכרז כאמת, או כשברור, כשמש בצהריים שהוא נכון, זה לא שהאמונה הדתית עוקפת את זה ואומרת, לא, אני עדיין מאמין בדברים שהם לא נכונים. זאת אומרת, נגיד, אם באיזשהו ספר, נגיד אצל הרמב"ם, כתוב שהשמש מסתובבת סביב כדור הארץ, ואני אראה בעיניים שזה לא נכון עם טלסקופ, כן? אז אני לא אבוא ואגיד, טוב, הרמב"ם כתב, אז אני מאמין שהשמש מסתובבת סביב כדור הארץ. כן? אותו דבר לגבי המחקר ההיסטורי, אבל ביהדות, שני הדברים האלה לא מתנגשים. אין לנו בעיה עם זה, כן? שהמחקר יהיה המחקר, ומבחינת מה שרלוונטי לאמונות הדתיות, מה קרה בדיוק, איזה אירוע היסטורי קרה ואיזה אירוע לא קרה, לא רלוונטי מבחינת האמונה הדתית. אוקיי? זאת אומרת, זה לפחות האופן שבו זה נפטר ביהדות, ואין עם זה שום בעיה, כן? אצל המוסלמים אולי זה לא כל כך ככה, כי אין אצלם את הבירורים האלה עדיין, של מה זה פנימיות ומה זה חיצוניות. אבל ככה או ככה, כן? הם אומרים, פשוט מאוד, לקבל את הטענות של המסורת המוסלמית הדתית, זאת אומרת, את האמונות הדתיות המוסלמיות, ולהגיד, טוב, אם המוסלמים מאמינים בזה, זה חייב להיות המציאות ההיסטורית, זה לא דבר שהוא ייתכן מבחינה מדעית. וזה לא בשביל להרער על הדת, דת כזאת או אחרת. זה פשוט בשביל להגיד ש... כן? מבחינה מדעית אי אפשר לקבל טענות דתיות, רק בגלל שכולם שהן דתיות, כן? Why there is no cognate internal grounds for rejecting it, there are equally no cognate external grounds for accepting it. זאת אומרת, מצד אחד, אין איזה סיבות מיוחדות לדחות את האמונה הדתית המוסלמית, כן? פרט לכך שכן, מבחינה מדעית להגיד שאדם קיבל נבואה ממלאך, זה לא בדיוק טענה מדעית אובייקטיבית, כן? או נגיד לקבל אמונה ש... אדם נסע בדרך ניסית מערב הסעודית לירושלים, זה גם לא בדיוק טענה מדעית, כן, היסטורית. כן, כשהם אומרים, אין סיבה לא לקבל את הדברים, זאת אומרת,
מבחינה מדעית רציונלית, זה, כן, בכל זאת, כן, בוא בכל זאת נדבר על הדברים כהווייתם, כן? ושוב, כן, אני לא אומר שזה לא קרה או כן קרה, אני רק אומר שמבחינה רציונלית, מעשה ניסים זה לא דבר שהשכל הרציונלי יהיה מוכן לקבל אותו בצורה, לפחות, כפי שאנחנו מכירים את השכל הרציונלי מהניסיון רב השנים שלנו, איתו, ממה שהוא אומר לנו לגבי היהדות, כן? אבל הם אומרים, לכל הפחות, כן, יש פה עד אחד, וצריך, בהלכה צריך שני עדים, אי אפשר שאדם יעיד עד אחד, בטח לא אם העדות נוגעת לעצמו, כן? ולכן צריך למצוא עוד עדים. In the circumstances, it is not unreasonable to proceed in the usual fashion. זאת אומרת, אתם רואים, אז אם ככה, יש לנו פה טקסט דתי, מסורת דתית, יש לנו כבר סטנדרטים מדעיים לגבי איך להתמודד עם זה. בוא נתמודד עם זה בדרך הרגילה, in the usual fashion. מה זה the usual fashion? הם אומרים, ככה אנחנו חקרנו את התנך במשך מאות בשנים, ככה אנחנו גם קצת יותר, קצת פחות, חוקרים את הברית החדשה. למה לא לגבי הקוראן? במה הקוראן שונה פתאום שיש לו סטנדרטים מדעיים אחרים? בוא נמשיך בדרך הרגילה, כפי שאנחנו ממשיכים בחקר התנך, ביקורת המקרא, כל הדברים הללו. By presenting a sensibly edited version of the tradition as historical fact. But equally, it makes some sense to regard the tradition as without determinate historical content and to insist that what purport to be accounts of religious events in the 7th century are utilizable only for the study of religious ideas of in the 8th. זאת אומרת, מה הם אומרים? אנחנו חייבים מהבחינה האובייקטיבית המדעית להתעקש שאם יש לנו מקור שמופיע מסוף המאה השביעית, אנחנו יכולים להתייחס אליו רק כמקור דתי שהשפיע הלאה לעתיד לגבי האמונות הדתיות של המאה השמינית לספירה. אבל אנחנו לא יכולים לקחת אותו כדבר שהוא נציג מהימן של מה שקרה לפני. זאת אומרת, מקור דתי שנכתב בסוף המאה השביעית לספירה, הוא מקור דתי שאפשר לחקור את ההשפעה שלו על, על הדת של המאה השמינית, אבל לא על ההיסטוריה של המאה השישית ותחילת המאה השביעית לספירה. כלומר, על תקופת חייו של מוחמד ולפני זה. The Islamic sources provide plenty of scope for the implementation of these different approaches, but offer little that can be used in any decisive way to arbitrate between them. The only way out of the dilemma is thus to step outside the Islamic tradition altogether and start again. זאת אומרת, הם בעצם אומרים, אנחנו ניישם על החקר האסלאם את מה שאנחנו עושים לגבי היהדות. כמו שאומרים לגבי התנך, זאת אומרת, גם בחקר המקרא, חוקרי המקרא לא אומרים, אנחנו פוסלים מכל וכל כל מה שכתוב בתנך. זאת אומרת, נגיד, אנחנו פוסלים מכל וכל את עובדת קיומו של בית המקדש הראשון, או של איזושהי ממלכה יהודית בתקופת בית ראשון. אומרים, בוא נבדוק. בוא נבדוק אם יש לנו עוד מקורות על הדברים, וננסה ונשווה וכו', ונמדוק מקורות חיצוניים, ארכיאולוגיים, טקסטים מעמים אחרים, טקסטים יוונים, טקסטים מצרים, טקסטים וכו' וכו'. יש לנו ספר שלם הזה כבר מפני 2000 שנה, נגד אפיון, נכון? אז הם אומרים, בוא נצא מתוך גבולות הגזרה של האסלאם, ונראה מה אומרים מסביב. הרי אנשים הסתכלו מן הצד. היו עמים והיסטוריונים וכל מיני דברים בתקופת תחילת ראשית עליית האסלאם. בוא נראה מה הם כותבים. If you choose to start again, אז הם אומרים, בוא נתחיל באמת מגישה כזאת. We begin with the doctrina Jacobi. אוקיי? יש ספר, מסמך, דרך אגב מסמך מאוד אנטישמי, זה נקרא דוקטריניה יעקובי. זה מסמך, בוא נראה את זה, אם יש לזה ויקיפדיה, אוי, דוקטרינה יעקובי. רק שנייה אחת חברים. A Greek anti-Jewish tract spawned by the Heraclian persecution.
אתם רואים, הם מביאים בספר הזה מאות מסמכים. בוא נראה אם יש לזה בעברית. כן. דוקטרינת יעקב. זה מסמך של יהודי שהתנצר. מסמך מאוד מאוד אנטישמי. יש חלק מהכתבים הכי אנטישמיים שנכתבו אי פעם, זה על ידי יהודים מומרים. גם הרב אייזנשטיין כותב על זה, בהקדמה שלו לאוצר ויכוחים. אז זה מסמך נוצרי, כמו שאתם רואים. דוקטרינת יעקב, בלטינית דוקטרינה יעקב ונובר בפטיסטי, תורת יעקב שנשתמד מקרוב, הוא ספר אנטישמי מהמאה השביעית שנכתב בשפה היוונית, ככל הנראה בארץ ישראל. הספר מתעד כביכול דיון שנערך בקרטגו ביום 13 ביולי 634, בין יהודי בשם יעקב, שנאלץ להמיר את דתו לנצרות, לבין יהודים שלא המירו את דתם. ובו מפיעים נמוקף של יעקב בזכות ההתנצרות. יכול להיות שזה לא נכתב אפילו על ידי יהודי מומר, יכול להיות שזה נכתב על ידי כומר. הספר דן באימפריה הביזנטית במלחמתה בצבא הערבי מוסלמי, וכיבוש הפרובינציות המזרחיות של האימפריה. שימו לב לתאריך, זה תאריך קצת מעניין, כי זה בעצם בסביבות מותו של מוחמד. לא, סליחה. מוחמד אמרנו מת שנת 622 לספירה. זאת אומרת, קצת אחרי מותו של מוחמד. לפי התאריכים הרשמיים. הספר משתמש בדימויים נוצריים השאובים מספר דניאל על פי הפרשנות האסקוטולוגית האפוקליפטית הנוצרית, במטרה לשלב את האירועים שבמהלכם איבדה הנצרות את השליטה במקומות הקדושים שבארץ ישראל בחזון אחרית הימים. הספר מציג תמונה מוקדמת של הכיבוש המוסלמי של ארץ ישראל, העומדת לעתים בסתירה להיסטוריוגרפיה המוסלמית. זאת אומרת, מה מעניין בספר הזה? הספר הזה לכאורה מתאר את הכיבושים, ראשית כיבושי האסלאם בכיוון לארץ ישראל, כיבושי אבו בכר. אבו בכר זה החליף הראשון אחרי מוחמד, נכון? אוקיי? Okay. אבו בכר זה החליף הראשון. כן, זה החליף ש דאש מעריצים אותו. ועומר איבן אל-חטאב זה החליף השני שחמאס מעריצים אותו. חליף שכבש את ארץ ישראל לפי האסלאם המסורתי. כן? בואו רק נראה אם יש לנו עותק של הספר הזה, של הדוקטרינת יעקובי. יכול להיות שיש לנו עותק בעברית. עכשיו, מה מעניין בספר הזה? מה שמעניין בספר הזה, כאמור, זמן אני רואה שהרב אייזנשטיין לא כלל פה את המסמך הזה. באמת לא זכרתי אותו. טוב, בכל מקרה, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שיש לנו במסמך הזה עדויות על ראשית האסלאם, תקופת כיבושי האסלאם, אבל העדויות האלה לא דומות למסורת המוסלמית. זאת אומרת, זה עדויות ממסמך נוצרי, שמתארות באופן אחר את ימי ראשית האסלאם. A Greek anti-Jewish tract spawned by the Herculean persecution, it is cast in the form of a dialogue between Jews set in Carthago in the year 634. כמו שקראנו בוויקיפדיה, נכון? It was in all probability written in Palestine, זאת אומרת בישראל, within a few years of that date. At one point in the argument, reference is made to the current events in Palestine, in the form of a letter from a certain Abram, a Palestinian Jew. זאת אומרת, מה יש לנו כאן? יש לנו בתוך הספר הזה, דוקטרינת יעקובי, תיאור של האירועים שקרו בארץ ישראל, בזמן כיבוש הערבים, המוסלמים, את הארץ. עכשיו, למה אנחנו יודעים שזה מוסלמים? המילה מוסלמים לא כתובה בכלל במסמך הזה. הם נקראים ערבים. Okay? הם לא נקראים מוסלמים. והוא מתאר דבר מדהים. שימו לב, בואו נקרא את המסמך, זה משהו מדהים. שימו לב, מסמך משנת 634,
פחות או יותר בזמן שבו מתוארך לפי המוסלמים שהם כבשו את ארץ ישראל. בוא נראה איך הכיבוש הזה מתואר במסמך אנטישמי מאותה תקופה. A false prophet has appeared among the Saritians. הוא אומר פה אותו אברהם מארץ ישראל, הוא מעיד, הוא שולח מכתב שנכלל בתוך הספר הזה, דוקטרינת יעקב. הוא אומר, לערבים קם איזה נביא. נביא שקר, הוא אומר. They say that the prophet has appeared coming with the Saritians, and is proclaiming the advent of the anointed one who is, come, who is to come. Tu arkomuno elimenu kai kristu. Kai kristu. זאת אומרת, זה כתוב בלטינית, אבל מה הטיף לו אותו נביא? הוא הטיף על הוואקבר? הוא הטיף מהקוראן? הוא הטיף... לא. הנביא הזה בא בעצם ואומר שיבוא המשיח. יבוא המשיח, the anointed one who is to come. זאת אומרת, איקונו לביאת המשיח. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, טטטט, משיח, משיח. כן? בא אותו נביא, נביא שקר של הערבים, ואומר שמשיח הולך להגיע. עכשיו, שימו לב למשהו בכלל ביזרי בסיפור הזה. אנחנו מדברים על שנת 634, זאת אומרת, מוחמד נפטר בשנת 622. 634 זה כבר תחילת כיבושי ארץ ישראל על ידי האסלאם, תקופת אבו בכר, והחליף השני כבר, עומר אבן אל-חטאב. בדיוק מעבר בין החליפים. אז מה למען השם קורה כאן? כי לפי העדות הזאת, הנביא של הערבים בא יחד איתם. זה בכלל לא מה שאנחנו שומעים מהמוסלמים. אצל המוסלמים, מוחמד מת בערב הסעודית. אחר כך בא אבו בכר, כבש את החלק בין ערב הסעודית לארץ ישראל, ומי שהכניס אותם, את הערבים, לארץ ישראל, זה אומר. וכאן אנחנו שומעים שהנביא בא יחד איתם? איך הוא בא יחד איתם? הוא נפטר בשנת 622. 12 שנה לפני כן. וכאן אותו אברהם מפלסטינה, מארץ ישראל, מעיד, מה זה פלסטינה? מארץ ישראל, מעיד, שהנביא בא יחד איתם. ולא רק שהוא בא יחד איתם, הוא מספר שהוא מכריז על בוא המשיח. מה הקשר למשיח? איפה בקוראן כתוב דבר כזה? אז יש פה רק עוד שתי אפשרויות. או שמדובר בכיבוש ערבי אחר שאנחנו לא יודעים עליו, שקרה סימולטנית יחד עם הכיבוש המוסלמי, או שמה שבאמת קרה בפועל מבחינה היסטורית הוא שונה ממה שאומרים לנו, ממה שהמסורת המוסלמית מתארת או זוכרת במאה השמינית לספירה. I, Abraham, went off to Sycamania and referred the matter to an old man very well versed in the scriptures. זאת אומרת, אותו אברהם הלך ועיד בפני הדבר הזה, בפני איזשהו רב. אוקיי? שבקי בכתבים. I asked him, what is your view, master and teacher of the prophet who has appeared among the Saritians? He replied, groaning mightily, he is an imposter. אז אותו רב אמר לו, לא ייתכן שזה נביא אמת. Do the prophets come with sword and chariot? למה? הוא אמר לו, אנחנו לא מכירים ביהדות שנביא בא עם צבא, עם צבא. צבא וחרבות ומרכבות. זאת אומרת, השילוב הזה של נביא, שהוא גם כובש, זה לא דבר מתקבל על הדעת. אוקיי? אבל תזכרו, העיקר מבחינתנו כאן זה העדות ההיסטורית. מה למען השם? אנחנו שומעים פה שהנביא בא יחד עם הערבים לכבוש את הארץ. ומה למען השם אנחנו שומעים? שאותו נביא, שהוא כנראה איזושהי עדות קדמונית על משהו שמזכיר את מוחמד, עושה בארץ ישראל. הוא אמור להיות בערב הסעודית, בכלל 12 שנים לפני זה, נפטר. Truly these happenings today are works of disorder. But you go off, Master Abraham, and find out about the prophet who has appeared. אז אותו רב שלח את אותו אברהם מארץ ישראל, לחקור בנוגע לאותו נביא שהופיע.
So I, Abraham, made inquiries and was told by those who had met him, there is no truth to be found in the so-called prophet, only bloodshed. מי שהעידו אמרו, הנביא הזה מביא איתו רק שפיכות דמים. For he says he has the keys of paradise, which is incredible. מה טוען אותו נביא? שיש לו את המפתחות לגן העדן. שזה דבר בלתי נתפס. כן? הוא טוען שבידו המפתחות לגן עדן, ואנחנו נראה איך הם ממשיכים כאן לחקור את הביטוי המוזר הזה, מפתחות של גן עדן, שזה לא ביטוי שכל כך נפוץ בקוראן המוסלמי, וצריך לברר מאיפה הוא הגיע. זאת אומרת, דרך הפילטר השונה הזה של הכתבים הנוצרים, אמנם כתבים אנטישמיים, אנחנו שומעים עדות על מאורע היסטורי שקרה בדיוק באותה תקופה של כיבושי האסלאם, אבל מכאן זה נשמע אחרת לגמרי. נשמע אירוע שונה ממה שמתואר במסורת המוסלמית הרגילה, שאומר אבן אל-חטב בא וכבש את ארץ ישראל, אנחנו שומעים שהנביא בכלל היה בארץ, והרבה מאוד סימני שאלה נשארים כאן באוויר לאור העדות הזאת, ואנחנו נראה איך התמונה הזאת מתחילה לאט לאט בהדרגה להתבהר, לפי האופן שבו בספר המדהים הזה מחברים את הפאזל, הספר שנקרא הגריזם, והאופן שבו הם מחברים את הפאזל, וכמובן, כשיש כל כך הרבה חתיכות של פאזל, אפשר אולי לא להסכים עם האופן שבו מחברים אותו, אבל דבר אחד שבטוח אי אפשר להסכים איתו, שהמקורות קיימים וצריך לשים אותם לשולחן, ולראות את כולם. מי שמסתיר חלקים של הפאזל, בוודאי זה לא מתוך אובייקטיביות מדעית, אלא מתוך ניסיון להסתיר ולייצר תמונה שהיא לא התמונה המלאה. מחקר מדעי חייב להתחיל לשים ולהציג כל החלקים של הפאזל, ולכן זה מה שהם עושים כאן, ומי שעושה את הדבר הזה הוא כמובן הרבה יותר אמין ממי שלא. חברים, יישר כוח, בוקר טוב לכולם, משך יום נעים.